בוא מציע דף י' חס. אומרת המשנה, מצא גיטי נשים ושחרורי עבדים, שטר שחרור של עבד, די תיקי. די תיקי, הכוונה שטר של שכיב מרע. מתנה ושוברים, הרי אלו לא יחזיר. שאני אומר כתובין היו, ונמלח עליהן שלא ליתנה. למשל, אולי הוא רצה לכתוב את הגט, אבל הוא לא החליט בסוף לא לגרש את אשתו. מדייק את הגמרא, תעמא דנמלח שלא ליתנה. אמרתנו, אם הבעל אומר, כן, הגט הזה נפל לי, אני רוצה לגרש עדיין את אשתי, תיתנו לה את הגט. נותנים ואפילו לזמן מרובה. ולא חוששים, שמה זה גט שאיש אחר כתב לאישה אחרת? אני אומר, זה הגט שלהם. יש לנו כלל בגיטין שאדם לא יכול לגרש אישה בגט שלו שלו, שלא נכתב לי שם האישה הזאת. ורמינו, המביא גט ועבד עמנו, מצאו לאלתר, כשר. אם לאו פסול, כי אני אומר, אולי יש לו גט אחר? זה הגט שהוא מצא, זה לא הגט שלו, זה מישהו אחר עם שמות דומים. אז כך יש לנו פה סתירה בין שתי המשניות, בין המשנה כאן בבוא מציע למשנה בגיטין. או מרא ולא קשיא. כאן במקום שהשיירות מצויות, שם אני חושש שאולי זה נפל ממישהו אחר, כאן במקום שאין השיירות מצויות. מוסיף רבי ואומר, ואפילו במקום שהשיירות מצויות אני לא חושש, רק אם יש עוד חשש. והוא שהוחזקו שני יוסף בן שמעון בעיר אחת, יש לנו חזקה ששני אנשים כאלה עם אותו שם שלשניהם קוראים יוסף בן שמעון. אז אני אומר, בצירוף זה שהשיירות מצויות, אני חושש אולי זה נפל למישהו אחר. דאי לא תימא אחי, אם לא תגיד שכל מה שרבי אמר שחוששים במקום שהשיירות מצויות רק שהוחזקו שני אנשים באותו שם, יהיה קושיה קשיה דרבי אדרבי. דהו גיטה דהשתכח בית דין דרבונה. עכשיו, הבית דין שרבונה זה בית דין מרכזי, זה מקום שהשיירות מצויות. דהה וכתוב בי בשבירה מוטה, בעיר שבירה, דהל רכיס נהרה, שנמצאת על רכס הנהר. אומר רבונה, חיישינה לשני שבירה. צריך לחשוש, אולי יש שני מקומות שקוראים להם שבירה. ואמר לו רב חיס דה לרבי, פוקה אין בה, לך תעין בסוגיה. כיוון שבערב דלאותה בא עם מנח אבונה. אבונה ישאל אותך את השאלה הזאת. הלך רבי, נפק דק ואשכח. דתנן, כתוב במשנה בדף הבא. כל מעשה בית דין הרי זה יחזיק. ובית דין דה רבונה דרכי מקום שהשערות... רגע, אז מה פשט רבי? רבי פשט, אם זה דבר של מעשה בית דין, אני לא חושש, תחזיר את זה בחזרה. זאת אומרת שרבי לא חושש כאן שזה גט אחר. ואם תגיד שרב יוסף אמר שכל מקום שהשיירות מצויות חוששים שזה נפל למישהו אחר, והרי ובי דין עדר אבון לדרכי מקום שהשיירות מצויות נעמי, וכל פשיט רבי דיחזיר, אלא חייב להיות שבמקום ששיירות מצויות לבד עדיין אני לא חושש, אלא היא הוחזקו שני יוסף בן שמעון באותו מקום, אני חושש, אין, היא לא, לא. עבד רבי עובדה, רובי פסק הלכה למעשה להכשיר את הגט, בקיטנה לפומבדיטה, בשוק של הכותנה של פומבדיטה, כמו שיטתו. איך בדיוק? היא כדי אמרה, איך את המזבנה קיטנה, איפה שמוכרים כותנה. אז זה מקום שהשיירות מצויות. אז אם כן, למה הוא התיר, והוא שלא הוחזקו? אף אגב, זה שכיחן שיירתם. היא כדאמרה שזה לא היה איפה שמוכרים כותנה, אלא איך את דתרו כותנה, איפה ששורים את הכותנה, שם לא מצויים שיירות. ואף אגב די הוחזקו ששני אנשים עם אותו שם, כיוון דלא שכיחה שיירות, אז רבי התיר. זה היה הסוגיה איך שרבי למד אותה. רב זירא רמי מתניתין, הברייתא. הוא לא שאל קושיה מהמשנה בבוא מציע למשנה בגיטין, אלא הוא שאל קושיה מהמשנה על ברייתא, ומשנה. מה? כתוב במשנה בגיטין, המביא גט ועבד ממנו מצאו לאלתר כשר, ואם לאו פסול. אז רב זעירא לא שאל מהקושיה, קושיה מהמשנה פה בבוא מציע, אלא מברייתא, ורמינו, מצא גט אישה בשוק, בזמן שהבעל מודה יחזיר לאישה. אין הבעל מודה, לא יחזיר לא לזה ולא לזה. קטן מיד בזמן שהבעל מודה יחזיר לאישה, ואפילו לזמן מרובה.
כך שאל רב זירא ותירץ. כאן במקום שהשיירות מצויות, וכאן במקום שאין השיירות מצויות. היא כדאמרי דווקא, והוא שהוחזקו שני אנשים באותו השם, אז אני אומר דלא נהדר, והיינו כמו שיטתו של רבי, שצריכים שתי סיבות לחשוש, גם שניים באותו שם וגם שיירות מצויות. היא כדאמרי אף אגב דלא הוחזקו לא נהדר, ולפי הכדאמרי הזאת הוא פליג דרבי, הוא מחמיר יותר. וישלם רבי לא אמר כמו רב זירא, כי מתניתין עלים אלי לקשו יתו נוח לא להקשות ממשנה על משנה. אלו רב זירא, מה הייתה ולא אמר כרבי? אמר לך מקטני במשנה שלנו פה, הו אמר תנו נותנים אפילו לזמן מרובה? מי אמר דילמה, הו אמר תנו נותנים, אבל לא העולם כדי קיימנו דווקא לאלתר. אבל הברייתא, אתה לא יכול להגיד שמדובר דווקא לאלתר. כי אם הברייתא באה ואומרת יחזיר לאישה, הייתה צריכה לחלק. לאלתר יחזיר, לאחר זמן לא יחזיר. אבל במשנה שלנו לא כתוב יחזיר. הפוך, כתוב לא יחזיר. כי במשנה מדברים במקרה שהוא לא מודה. אתה בא לדייק, המודה יחזיר? אוקיי, יחזיר, אבל דווקא לאלתר. אומרת המראה, למאן דאמר לרב זירא, במקום שהשיירות מצויות אף אגב דלא הוחזקו שני יוסף בן שמעון. ולפי זה רב זירא חולק על רבי. ומה יקום מפלגי? אומרת המראה, הרב סבר, שמה שכתוב במשנה הבאה, כל מעשי בית דין הרי זה יחזיר, מדובר דשתקח אפילו בבית דין, שהשיירות מצויות. אז למה יחזיר? חייב רבי לתרץ שמדובר שלא הוחזקו שני יוסף בן שמעון. אז אם כן, הוא שהוחזקו לא יחזיר. לא הוחזקו, כן יחזיר. אבל רב זירא אמר לך, מקטן לכל מעשה בית דין שנמצאו בבית דין, כל מעשה בית דין יחזיר קטני הוא לעולם דשתקח מבחוץ, במקום שאין השיירות מצויות. רב ירמיה בא ואומר תירוץ אחר. אתה יודע מתי מחזירים את הגט אפילו לאחר זמן? כגון וכועם רעידי, מעולם לא חתמנו אלא על גט אחד של יוסף בן שמעון, והוא הבן אדם. אז אם הם אומרים ככה, אין ספקות. יחם האלה מאמרי, ודאי נחזיר את הגט. מהו לתאם אלך ושדים יתרה משמו כשמו ועידים כעידים? אולי מישהו אחר עם אותו שם יחתים עידים בדיוק באותו שם. כל מה שמלון שעד כדי כך לא חוששים. רב אשי אמר, כגון וכאמר, נקב יש בו בצד עוד פלונית. אז הוא נותן סימן, ודווקא בצד עוד פלונית, אבל נקב בעל מלוא. למה? כי רב אשי מספק אלי סימנים, אידאורייתא אידרבונו. אז לכן הוא אומר דווקא סימן מובהק. רבי בר בר חונה הרכס לי גית בי מדרושה. הוא היה שליח להביא גט למישהו, וזה נאבד לו הגט בבית מדרש. אמר, אי סימון היית לי בגבו, אי תביעותיין היית לי בגבו, הדרו אני עלי, תחזירו לי את זה, מי שמוצא יחזיר לי, או כי יש לי סימן, או כי יש לי תביעותיין. אמר, סיפר רבי בר בר חונה, לא ידע, אני לא יודע למה החזירו לי את זה. אם משום סימון הדרו אני עלי, וכוסף הסימנים דאורייתא, אז הם סמכו על הסימן. אם אישור תביעותיין נהדרו הנהלי, אז אם ככה דווקא צוב המרבונו שסומכים עליו, אבל אם יש דה אלמה, לא. עד כאן, דף י' ח'.